הרצאה היסטורית. זונות הרפובליקה. אלכס אנסקי, הפרופסור מיכאל הרסגור, משוחחים על הנשים בין הסדינים של הפוליטיקה הצרפתית לדורותיה. Car elle reflète l'âme, la douceur et l'esprit de Paris. Orech Yehoshua Simon. Si j'ai donc une station de métro entourée de bistrots, Pigalle, grand magasin, atelier de rapin. ערב טוב, פרופסור הרסגור. ערב טוב, שבת שלום. ומה הנושא שלנו לשעה ההיסטורית של הערב? זה מוסד קיים, מתמיד, היסטורי, אם כי לא רשמי. זה מוסד הפילגשים במדינה הצרפתית. מוסד הפילגשות, הייתי אומר. מעניין שפילגשים, פילגשים זה בלשון זכר רבים. כן, אבל בתנך הכוונה היא לאישה תמיד. הפילגש. הפילגש. וקראת לשעה שלנו זונות הרפובליקה? זה לא אני השם. פשוט הופיע ספר שהוא רב מחר, וזה שם הספר. זונת הרפובליקה, La putain de la République. ומה שיותר מעניין זה שהוא כתוב על ידי אחת מזונות הרפובליקה שאומרת את זה בגלוי. ושמה קריסטין דה ויה ז'אנקור. השעה ההיסטורית שלנו אם כן נפתחת במאה ה-20 ואפילו בעשור שלנו. כן. שנות ה-80 וה-90. אבל היא תסתיים במאה ה-14. כלומר, אתה עכשיו תפרוס בפנינו את תולדות מוסד הפילגשות והשפעתו וחלקו בשלטון. כן. השפעתו על השלטון בעניינים מכריעים ביותר, ותגובת הציבור, תגובת העיתונות. ואני רוצה להגיד לך, יש עם שאני מאוד מחבב אותו, ואני מקדיש את התוכנית הזאת לאותו עם שאני מחבב אותו, העם האמריקאי. זה עם צעיר למדי. בדיוק, זה מדבר את הכל. בין 200 ומשהו שנים. בסך הכל. ובהיותו צעיר כל כך הוא גם נוהג באורח ילדותי בנושאים מסוימים. בנושא זה שאנחנו עוסקים בו. בצרפתית המילה מדינה היא בלשון זכר, נכון? כן, ועל כן לואי ה-14 אמר המדינה לטה צמוע, זה אני. זאת אומרת, זה לא פגע במינו. מייחסים, אם כי היה רגע מסוים כשדגול הערב עם צ'רצ'יל, ואז דגול טעה גם במין וגם בהיקף והמגיל, ואמר לשאלה של אני ז'אן דארק. מבחינת הסיווג המיני הוא נסחף משהו. אבל ז'אן דארק היא גבורה וקדושה, אסור אפשר לעצמו את זה. אני מאמין שנדון בקומפלקס הבעיות ההיסטוריות והחברתיות המתעוררות בעקבות פרסום הספר החשוב זונת הרפובליקה. הוא עוד לא תורגם לעברית. אני מצטער שהוא לא תורגם, כי זה היה מוסיף הרבה הרבה תרבות לעם ישראל. אבל האירועים המתוארים בספר הזה, בפרשה הזו המסעירה את צרפת ומקבלת את ביטויה מפעם לפעם במאמרים גדולים ובסקנדלים ובשערוריות בעיתונות הצרפתית של היום, העניינים עוד לא הגיעו לסיומם. לא, אבל איש לא מודח ואישה פוליטית. העניינים האלה יש אולי בעיות פליליות, ואז בתי הדין חייבים להיות מופעלים. אבל להדיח את מישהו בכלל יחסיו המיניים, הבלתי רשמים, הצרפתי היה חושב שזה מעשה של אנשים לא שפויים. אף על פי כן, הפרשה עוד לא הגיעה לסיומה, אם כי היא מעוררת הידים וסקרנות רבה מאוד. בגלל האופי הפלילי שלה, לא בגלל האופי המיני שלה. אולי נחשוף משהו מראשיתה, קצת נציץ מעל הקרסוליים. שר החוץ הצרפתי לשעבר, זה הסיפור, מיסיה רולן דיומה, הייתה לו ידידה קרובה מאוד, פילגש, וכאשר הוא עלה בדרגה והיה לראש בית הדין התחוקתי, כלומר הפך לאיש הרביעי במעלה בחשיבותו במדינה, הוא משהו שדומה אולי לנשיא בית המשפט העליון? כן, כן, אפשר להגיד בהחלט. תפקיד שבו הוא מכהן עד היום. עד היום, כן. עד היום. הוא שמר על הקשר עם אותה פילגש, ביג דיל. ובכן, מה הסיפור? הסיפור הוא שטייוואן, זאת המדינה הסינית השנייה, רצתה לקנות אוניות מלחמה בצרפת. אבל שר החוץ, שהוא בסיור הלא דימה בעצמו,
הידיד של קריסטיאן. כן. התנגד לזה מסיבות פוליטיות, כדי לא להרגיז את סין, מפני שכל מה שעושים בטיוואן מוציא מכליהם את מנהיגי סין, שטוענים שטיוואן היא לא חוקית בכלל. היא סין. היא סין, והיא חייבת להשתייך לסין, כפי שהונג קונג עד הסוף חזרה לסין, אבל עדיין טיוואן מתעקשת להישאר עצמאית. אם כן, במילים פשוטות, על מנת לא לקלקל את היחסים עם סין הגדולה, שר החוץ רולאן דיומה סבור שלא ראוי שצרפת תמכור 5 אוניות מלחמה לטיוואן. אבל יש מי שמעוניין. לא. כן? היו 6 אוניות מלחמה, לא 5. 6 אוניות מלחמה. כן. אבל יש מי בצרפת שמאוד מאוד רוצה שהאוניות האלה תמכרנה. אלה שעשו אותה, בתי החרושת. כן, בתי החרושת. כן. ואז חושבים, הנה קריסטיאן היפה. אולי היא יכולה לפתור את הבעיה. כן. ואז פירמה מסוימת, שהיא ממלכתית דרך אגב, לוקחת את קריסטיאן לעבודה. כן. והיא משתדלת כל כך יפה, שעד הסוף, האוניות ששר החוץ עשה שתמחר לטיוואן, מגיעות לטיוואן. נמכרות אף על פי כן. זה מאוד מוזר. ומה שעוד יותר מוזר, זה שגברת קריסטין מקבלת תמורת המאמצים שלה 59 מיליון פרנקים שמוצאים את דרכם לבנקים שוויצריים. זה פנטסטי. אף אחד לא יודע. כן, אבל זה הפנטסטי, מפני שבסך הכל זה 2 מיליון דולר. זה לא סכום אסטרונומי. מה שברור כאן, שהקשרים הטובים של הגברת קריסטין, שהתקבלה לעבודה בחברת אלף, כן. בחברת אלף, שכל מי שנוסע ברחבי אירופה, בעיקר בצרפת, רואה את הסמלים הגדולים של חברת פירמה אלף. רצינית, פירמה רצינית ומכובדת. כן. בזכות הקשרים הטובים האלה, משנה שר החוץ דיומה את עמדתו. כן, זה מאוד מוזר. מסכים למחירה של האוניות, ובחשבון חסוי בשוויץ? בשוויץ, כן. מופקדים 59 מיליונים. 59 מיליון פרנק. עכשיו תראה, קריסטין הייתה, אפשר להגיד, רוח האביב במשרד החוץ. בניגוד למשרד החוץ הישראלי, שאין שם שמחות כאלה והפתעות כאלה ועליזות כזאת, היא הייתה נכנסת לכל משרד של משרד החוץ, זה כדורסה, כידוע לך, והייתה אומרת, קוקו, הנני, קוקו, מבועלה. ולא אכפת להם, יש ישיבה באותו אולם, אין ישיבה שהשר נפגש עם דיפלומטי, לא נפגש, היא הייתה מופיעה. והיא הייתה דמות מאוד מאוד מסודדת נפש. אם כי היה ניגוד גדול בין אורך הרגליים היפות שלה וקוצר החצאית שלה. זה ניגוד שמשך תשומת לב. כן, זה ניגוד, הייתי קורא, אומר לו, אסתטי ביותר. לזה היית קורא התנהגות חצופה? לא, הייתי קורא התנהגות אביבית. יש להבין את האישה הזאת, החיים שלה לא היו פשוטים. היא הייתה, קודם כל, פרובינציאלית, היא לא פריזאית. ואת אומר בגנותה? לא, אני אומר את זה כדי להסביר עד כמה היא הצליחה להתעדן ולהתאים את עצמה לסלונים הפריזאים המבריקים. היא התחילה את הקריירה מאוד מאוד צעירה, בגיל 19. היא הרתה למי שעומד להיות שר בממשלת הרפובליקה הרביעית, אדם דתי מאוד, דרך אגב, ז'אן ז'אק דה פרטי. ונולד להם בן בלתי חוקי, פרדריק. הם התגרשו ב-1965, וקריסטין התקדמה לעולם העסקים של בירת צרפת. וככה היא זכתה לדירה, לא צנועה ביותר, 320 מטרים מרובעים. ובדירה הזאת היא ארגנה, כפי שכל גברת צרפתית המכבדת את עצמה עושה, סלון. לא כל גברת צרפתית המכבדת את עצמה עושה, אלא גברת צרפתית שיש לה אפשרויות כספיות, ושיש לה גם תאוות שלטון והצלחה, וגם איזושהי תפיסה היסטורית מסוימת. אני מקבל את התיקון שלך. היא פותחת סלון. סלון, כן. והסלון של הצרפתים, כבר דיברנו עליהם. בסלון של קריסטין שלנו, היא הייתה מזמינה אומנים מפורסמים, זמרים, כמו למשל לוציאנו פברוטי, פלאצ'ידו דומינגו, ובנוכחות השר הסוציאליסטי, רולאן דומה,
הם היו נהנים מאוד מן החיים. זה, כלומר, אל הסלון הזה היה ראוי מאוד לקבל הזמנה ולהיות נוכח באירועים שלה. בסלון הזה נקבעו שיחות לא רשמיות כאלה ואחרות בענייני מדינה. בענייני מדינה. כן, כן. ועל מנת לשלם ללוציאנו פברוטי או לפלסידו דומינגו שיופיעו שם כמה שנקרא כבדרנים, בדרנים הייתי אומר, כאנשים שאוסיפים תרבות מוזיקלית לציבור האלגנטי הזה, השיק הזה, היה צריך לממן את כל זה. כן, אני על ידי אותו חבר אוניות. כן, עכשיו שם היא פוגשת את רולן דיומה, איש שמאל מבריק, נאה, יפה, נשוי, אוהב אומנות, מבין באומנות, עשיר גדול בפני עצמו, הוא בעל סיכוי רב מאוד לקבל תפקיד חשוב בשלטון, בממשלה הצרפתית. הוא קיבל התפקיד שהוא מכהן היום, הוא יושב ראש בית הדין החוקתי של צרפת, הוא האיש הרביעי במדינה. תראה, זאת מסורת, ואסור לקום נגד המסורת. אם אנחנו סוקרים למשל את תולדות צרפת במאה ה-20, אנחנו מוצאים המון תופעות מאוד ציוריות, מאוד מושכות מן הסוג הזה. ניקח למשל מה קרה עם יושב ראש הפרלמנט, המקביל ליושב ראש הכנסת שלנו, אנדרה דה טרוקה, בין 1954 ל-58. הוא אהב בלט. נטייה טבעית. כן, זו אהבה חוקית לגיטימית. ודאי. אבל הוא היה מזמין רקדניות בנות 15 ופחות מ-15. פרחי בלרינות. פרחי בלרינות שתרקוד מעצוב הבית, בנוכחות המוזמנים שלו. והדבר הפיקנטי זה שקצין משטרה, משטרת צרפת משוגעת לבלט, היה מגייס את הלוליטות הקטנות הללו, והם רקדו בלי בגדים מול אורחיו. של יושב ראש הבית. הפרלמנט. והעיתונות הצרפתית נתנה שם לאותם אירועים אומנותיים. לבעלי רוז, הבלטים הברודים. אלא מה? שהדבר הזה התגלה. על ידי העיתונות. על ידי העיתונות, וחשבו שגיל מתחת ל-15 לרקוד בבגדים, זה לא כל כך מוסרי. אם כי הפרשה הזאת נסתיימה בצורה גם כן אלגנטית, ראש הפרלמנט אמנם נידון למאסר של שנה אחת, על תנאי, כלומר הוא לא נכנס לבית סוהר, ושילם קנס של 3,000 פרנקים, זה פחות היום אני חושב, ב-3,000 שקלים, זה כלום. מדובר בלטרוקר? כן. מה היו הנסיבות המקילות שאפשרו עונש מגוחך כזה? שהוא פשוט לא ידע את הגיל. הוא חשב שהם בנות 18, אם כי הם היו בנות 14, הוא גם היה מרכיב משקפיים, ולא היה רואה טוב. זה הובא על ידי עורכי דין שלו כדי להסביר את קוצר הראייה שלו, גם הפוליטי, גם הפיזית. כאן, בסיפור הזה של לטרוקה, יושב ראש הפרלמנט הצרפתי, והוא פרשת הבלטים הוורודים, כל הזכויות לגילוי, לחשיפה, בידי העיתונות. וזה אתה סותק. וגם בעצם בפרשה שפתחנו בה. כן. פרשת רולן דיומה, הרי כאשר פותחים חשבון סודי בשוויץ, איש איננו יודע, עד שעיתונאי אחד איננו מוותר ושואל את עצמו, מי זו שנכנסת בחצאית הקצרה וקוקו קוקו במשרדים, חברתו של דיומה, מאין, איך היא יכולה לממן את אותם, את אותן מסיבות מפוארות, מאיפה הכסף? כן, אבל יאמר לטובתו של שר החוץ ויושב ראש בית הדין החוקתי, לא דימה, שהוא לא התגרש מאשתו. ככה שזה, זה הדבר המעניין. כלומר, הספר והסקנדל, מה שמתקיים עכשיו בימינו אלה, כל כולו נחשף על ידי עיתונאי שאיננו מוותר. נכון? אחרי זה העיתונאי הזה קיבל, אפשר להגיד, תמיכה של חבריו. העיתונאים, אני מתכוון. עכשיו, מכיוון שאמרת שהפרשה איננה חדשה, והיא בעצם מלווה את תולדות השלטון, ואנחנו נוכיח את זה בשעה הזאת, השלטון בצרפת וגם בארצות אחרות, אבל נתרכז בעיקר בצרפת. בעיקר בצרפת, כן. בעיקר בצרפת. תביא אותנו אל מי שבעצם אי אפשר לחשוד בו או ברעייתו. הגנרל שארל דה גול. ובן גברת דה גול הייתה קתולית ומוסרית מאוד, ולא הסכימה ששר, שיתגרש, או שעומד להתגרש, או של גירוש, כן. ישב בממשלת בעלה שארל דה גול. כולם מיושבים בעיניה.
אם כי מישהו היה שווה יותר. כלומר, היא עצמה את העיניים בקשר לאנדרי מארו, אותו סופר, אותו שר, שאנחנו נגדשנו לו תוכנית שלמה. כי מה התברר? אנדרי מארו, אחרי שהתגרש משתו היהודיה, התחיל לחיות עם מישהי אחרת. אחרי זה הוא נסע לאישה את גיסתו. תוך כדי הדבר הזה הוא קיים יחסים עם סופרת לואיז דה ויל מורן. כאשר לואיז דה ויל מורן הלכה לעולמה, חשבו שהקיצה קץ על חייו של אנדרי מארו. הוא התאבל והתאבל והתאבל עליה, עד שהסתכל על אחת מקרובות של המנוחה, הדודנית שלו, סופי דה ויל מורן, והמשיך לקיים איתם יחסים, ככה שגברת דה גול עצמה את העיניים ונתנה לשר הזה לקיים את מוסד הפילגשות במלוא תפארתו. כך למשל דמות מאוד ידועה, פרנסואה מיטראן. פרנסואה מיטראן היה יפה תואר, חכם, משכיל, והוא אהב נשים, דבר מאוד טבעי. לפעמים זה גרם להפתעות מוזרות. כאשר פייר מנדס פרנס, ראש הממשלה היהודי של צרפת, הקים את ממשלתו והזמין את פרנסואה מיטראן להשתתף בממשלה הזאת בתור שר פנים, בישיבת הפתיחה פרנסואה מיטראן לא הופיע. התברר שהוא העדיף לבלות את השעות החשובות והגורליות הללו בחברתה של מרטין קארול, השחקנית שאולי פנסיונרים ישראלים עדיין זוכרים אותה. שחקנית קולנוע חביבה מאוד. כן. נעימה למראה, קוקטית. אנחנו מרחלים כאן או אנחנו מדברים על סקנדלים שפורסמו? אנחנו מדברים על היסטוריה. אנחנו מדברים על היסטוריה? כן, היסטוריה של צרפת. ניקח למשל את העובדה, דיברנו על מיטראן. אחרי שהוא נפרד ממרטין קארול, הוא התחתן. אשתו, שהיא דרך אגב פעילה מאוד בתחומים הומניטריים, ויש לו שני בנים שהיו מומחים של הפוליטיקה הצרפתית באפריקה, יחד עם זאת, הוא קיים יחסים לא רשמים עם ספרנית ששמה הוא אן פנז'ו, אשר גרה מסתבר על חשבון המדינה, אחד מארמונות הרפובליקה, ואשר ילדה לו בת בשם מזרין על שמו של הקרדינל הגדול. באותה תקופה, לפני בעצם, בראשית הקריירה של מיטראן, מתחילה גם הקריירה של ידידינו שבו פתחנו, רולאן דיומה. נכון. עוד מעלתו, כבוד השר לשעבר רולאן דיומה. סוניקסנוס. כן. והוא הייתה לו בעצם, וזה גם, הוא, גם זה ברשומות, מה שאתה קורא לזה רשומות היסטוריות, פילגש מן המזרח הקרוב. כן. מפני שצרפת כידוע מאוד מעוניינת, מאז המאה ה-16, במזרח הקרוב. ועל כן, שר צרפתי, שזקוק לאהבה, לפילגש, יכול גם לאחד את הנטיות הטבעיות שלו עם האינטרס הלאומי של צרפת. ואחת הפילגשים של רולאן דיומה באותה תקופה הייתה לא אחרת מביתו של שר הביטחון הסורי מוסטפה טלס. ייבדל לחיים קשים. אבל הנשיא מיטראן הצליח להסתיר את קשריו עם הגברת שאתה הזכרת. כן, הנשיא מיטראן ניהל את העניין הזה באופן מאוד דיפלומטי. כל אחד ידע שהוא נשוי, יש לו שני בנים. לא ידעו כולם שהוא מקיים יחסים עם גברת אן פנז'ו, ויש לו בת, ששמה מזרין. ואז מה הוא עשה? כי הוא היה איש מדינאי גדול. הוא התחיל לקיים יחסים עם עיתונאית שוודית, כדי להסתיר את יחסיו עם אדם פנז'ו, וזה הצליח זמן מסוים. אבל כולם היו מרותקים מול מסך הטלוויזיה ביום הלווייתו של האדם הגדול הזה. מאז ראו שלושה דברים על המסך: באמצע ארון המתים ובתוכו הנשיא, בצד שמאל אלמנתו ושני בניו, בצד ימין הפילגה שלו והממזרה שלו. זה היה מאוד מאוד סוחי דמעות. והעיתונאית השוודית? היא לא באה, היא לא הוזמנה אף פעם להלוויה. אבל המשחק הכפול יכול לפעמים להיות מסוכן, נכון? כן, מפני שתאוות השלטון היא לא רק דבר אירוטי, היא יכולה להיות גם דבר, אפשר להגיד, קרימינלי. למשל, דוגמה מעניינת של שר, אשר הקריירה שלו הייתה קצרה, דווקא בגלל הסיבות הללו. זה היה פייר שובלגה.
שמונה שר בממשלה ב-15 באוגוסט 1951. אלא שהוא היה נשוי, ואשתו ידע שהוא בוגד בה. הוא בוגד בה עם אשתו של סוחר בדים יאיר אורליאן. אז אשתו של השר, ברוב ייאוש, הלכה ודיברה עם אותו סוחר בדים. הבעל הנפגעת אמר לאשת השר, תימני משערוריות, אני כאן סוחר בעיר הזאת, ואם הדבר יוודע זה יזיק לעסקים שלי, ובמה זה יקדם את העסקים שלך. אז האומללה חשבה להתאבד, ובשיחה האחרונה היא התכוונה להופיע כגבייה אחרי התאבדה מול בעלה, אלא שהשיחה גלשה לפסים אחרים. הבעל אמר, אני שר בממשלה, אהובתי תתגרש מבעלה סוחר הבדים ותהיה לאשתי, ואני אתגרש ממך ותשארי, איך אפשר לתרגם את זה? דולה קרוט זה נקרא בין גללי בהמות, זה התרגום המדויק. המאזינים יבינו. אנחנו מצטטים מתוך עיתונות? כן. כי אחרי זה יבוא משפט. על כן האישה הנבגדת הרגישה שהיא לא תוכל להתאבד אחרי ששמע דברים כאלה, וב-13 באוגוסט 1951 היא ירתה 5 כדורים בבעלה, ולאחר זאת בעלה לא יכול היה למלא תפקידו כשר, מפני שנותר לו רוח חיים. שמו היה פייר שוואליה. זה נקרא אביר שוואליה, ידוע לך. ובא המשפט כמובן, היות ואנחנו בצרפת, ובמקרים כאלה המושבעים הם מאוד מבינים לליבו של האיש או של האישה, שעשה קרים פסיונל, זאת אומרת רצח מתוך תאווה. ובכן, הגברת הרוצחת... זו הגדרה משפטית? כן. מקובלת? קרים פסיונל, כן. רצח מתוך... תאווה. רצח... פסיון זה תאווה, נכון? כן. תשוקה. ואני, תשוקה, כן. אני יכול להזכיר לך שב-1914 מאדם קיו, אשתו של שר הפנים, ירתה בעורך של העיתון החשוב ביותר של פריז, לפיגארו, גם כן 5 כדורים, והרגה אותו, והיא גם כן זוכתה. הייתה לנו תוכנית לפרשה הזאת. והגברת שוואליה? זוכתה, מפני שזה היה קרים פסיונל. ואז היא בילתה שארית ימיה במושבה צרפתית, גויאן פרנסז, שזה באמריקה הדרומית, בתור מיילדת, שזאת הייתה למעשה המקצוע הראשון שלה. כלומר, עם הילרי, במילים אחרות, אין מושבות לארצות הברית. כן. כלומר, עם הילרי קלינטון, אותה יורה בבעלה אחרי שהתפרסם הסיפור עם מוניקה ופולה ג'ונס, אילו הייתה צרפתיה, הייתה מוגלה לאיזושהי מושבה אמריקאית? לא, אמריקאים מוצאים אותה להורג, אבל בצרפת היא הייתה מוזמנת להצטרף לאחת המושבות. ואני רוצה לספר סיפור שמעלה עד כמה שצרפת סלחנית ומלאת הבנה לנשיאים ולשרים שלה. כאשר לפני שנים מספר מוכניתו של הנשיא ז'יסקר דסטאן התנגשה עם מוכניתו של חלבן בכיכר קונקורד ב-3 בבוקר, איש לא חשב שהאיש הנשיא בא לקנות חלב אלא מפני שהוא חזר מאיזושהי פגישה עם אחת הפילגשים שלו. מצעד 10 שנים אחורנית, 1940. כן, זה שנה שחורה. זה השנה בה צרפת נוצחה על ידי הצבאות של היטלר. ואז התנהל לפני זה, בתוך זה ואחרי זה, קרב אדיר בין שתי פילגשים. אחת של מי שהיה ראש הממשלה ואחרי זה שר הביטחון, אדוארד דלדיה, והשנייה שהייתה אהובתו של מי שיהיה ראש הממשלה הבא, פול רנו. כלומר, יש לנו שתי דמויות היסטוריות, אדוארד דלדיה ופול רנו. יש לנו הפילגש של הראשון, שזה המרקיזה מבית קריסול, ויש לנו הפילגש של פול רנו, שזה הרוזנת מבית פורט. אבל לא זו ולא זו לא הייתה הצילה. אם כי אתה מרקיזה ורוזנת. שם פומפוזי מאוד. פומפוזי מאוד. והמרקיזה הייתה ביתו של חרשתן של עיבוד סרדינים, שמרוב עושר יכול היה לקנות לה בעל מאוד אציל, אבל מאוד עני. והשנייה הייתה גם כן
ביתו של קלשטן ממרסי. ככה ששתי הבורגניות הללו, שנושאות תוארי הסולם מרשימים ביותר. ומשמשות בתפקיד המקובל שנקרא פילגש. פילגש, אבל תראה. מאהבת, בעצם איך זה בצרפתית? מטרס. מטרס. זה יפה. מטרס נקרא גבירה. הגבירה. פילגש, או זונה, רחב הזונה, אם כרחב הזונה היא אולי... לא, היא לא הייתה פילגש. היא לא הייתה פילגש, אבל היא הייתה אולי האוהדת של הציונות הראשונה. ואתה יכול לשאול אותי, האם בגלל הגברות הללו, הם גרבנו אותם, הם הכניסו להם את המרץ הזה. אבל העובדה ההיסטורית והחשובה לגבי התפקידים הפוליטיים שרנו ודלדיה מילאו, היא שהם היו במחנות הריכוז, שניהם, מחנות ריכוז נאצים, נותרו בחיים, המשיכו בפעילות פוליטית עד גיל מאוחר מאוד, עד גבורות, נכון? עד 80, כן. תפקידן של הפילגשים בעצם הסתיים. אני לא יודע, כאן הבעיה היא, והיסטוריונים רבים שאלו את עצמם, האם שתי הגברות הללו הכניסו הגברים המזדקנים האלה, מפני שפול רנו התחיל לאהוב את אהובתו בגיל 60, את הכוח שנתן להם אפשרות להחזיק מעמד במחנות הנאצים, לחזור ולתפקד כאנשים פוליטיים, או כפי שאני נוטה לחשוב, העובדה שהם נפרדו מן הגברות הללו, העובדה הזאת נתן להם כוח לחיות על גיל 80 פלוס. לעולם לא נמצא, לא נגיע לתשובה מתקבלת על הדעת. יש גם פתגם צרפתי שהוא לפי דעתי חשוב גם לעקרות בית וגם לציבור הרחב. והפתגם אומר שהשלטון משמר את הפוליטיקאי כפי שהחומץ משמר את המלפפון חמוץ. וכאן יש לי הערה לשונית לפי דעתי לא מבוטלת. מלפפון חמוץ נקרא בצרפתית קורנישון. והמילה קורנישו היא שם נרדף לטמבל, לאידיוט, לקרטין, לאימבציל, וזה מראה למעשה מה שהעם הצרפתי חושב בסתר ליבו על הפוליטיקאים. Ils sont venus, ils sont tous là, dès qu'ils ont entendu ce cri, elle va mourir là. Ils sont venus, ils sont tous là, même ceux du sud de l'Italie. Il y a même Giorgio, le fils maudit, avec des présents pleins. כיוון שאנחנו עוסקים בהיסטוריה, אולי בשולי סמלתה של היסטוריה בתוכנית הזו, אני מבקש לשאול אותך, מדוע הצרפתים בעצם שונים ביחסם אל החיים הפרטיים של המנהיגים שלהם? הרי הם במידה מסוימת לא שמים מחסום אל מול עיניהם, הם מתעסקים בעיקר בעצם. מהו הפוליטיקאי? הפוליטיקאי הוא מי שעושה את התפקיד המדיני כמנהיג, ולא מתעסקים בשטויות. לא, אבל מקיימים שטויות. כן, אבל העם, הציבור, לא מתעסק בשטויות. לא. עד שהוא עובר על החוק בצורה בוטה, עד שהוא... במקרה הראשון שהבאנו. אין שחיתות. אבל למה הם נוהגים כך, כאשר אתה ראש ממשלה, אחרי שר, אחרי כל ממשלה כמעט, אתה מונה ומונה ומונה את הפרשיות האלה? אולי בגלל שזו מסורת רבת שנים שעברה אליהם מבתי המלוכה? אנחנו נעבור ונראה את השורש, אבל אני רוצה להזכיר, פעם דיברנו על זה, של המקרה הנוגע ללב של הנשיא פליקס פור, שהיה גם שמן וגם זקן, אבל הוא היה מקבל פילגש כל ערב, מבלי שאשתו תדע. וביום אחד, או בדיוק בלילה אחד, הוא עסק עם אשתו של אומן ידוע. ופתאום, ברוב מאמץ, הוא עבר לעולם אחר. כן. הוא מת משבץ. למחרת באו העיתונאים ושאלו את ראש לשכתו, האם ידועה סיבת המוות? והאיש השיב בפשטות, סיבת המוות נסע הביתה בכרכרה. והתיאור הזה, בפשוט, בלי מאמץ, מעלה בזיכרוננו את פרשת אבישג, שבצורה הכי ברורה במקרא שלנו בתולדות המלך דוד, הוא זקן וקר לו, וחיפשו בשבילו אישה שתחמם את יצועו בשנים האלה, וזה היה מקובל מאוד, וזה נרשם, וזה אפילו לא זכה להערת ביקורת אחת. מה שאתה אומר, זה נכון מכל מיני בשינות. זה לא חשוב.
זה מה שאני מנסה לשאול אותך כל הזמן. האם זה פשוט לא חשוב, זה לא רלוונטי. עמים מבוגרים, כמו העם היהודי, העם הצרפתי, מבינים את זאת. תראה, אצלנו, בא ראש ממשלה, מדבר על הקלטת הלוהטת, מודה שבגד באשתו, וכל ההמונים המאמינים הדתיים תומכים בו. האם זה לא הוכחה שהעם הישראלי הוא המבוגר, והוא חייב ויכול לתת שיעור מוסר לעם האמריקאי הצעיר, הביטי מנוסה? סוף סוף, עם היהודי זה עם של אלפי שנים, והרפובליקה האמריקאית היא צעירונת, 200 ומשהו. יש להבין את זה. וכיבה, נחזור לצרפתים. נחזור לצרפת, נחזור ל-114 הידועה למאזינים, מפני שהתוכנית שלנו קיימת כמה שנים כבר, ואנחנו מספר פעמים דיברנו על ה-114, כן זה ידוע. ניקח את המקרה של המלך שרל השישי. לשרל השישי קרה דבר לא נעים, שקורה לפעמים לפוליטיקאים, הוא יצא מדעתו בגיל 24. והיות והוא מלך עוד 30 שנים לאחר זאת. מלך כמטורף. כמטורף. וצרפת, דרך אגב, נעלמה בגלל המלך המשוגע שלה. אבל הוא לא הספיק להוליד ילדים. במצב הטירוף שלו, היו לו כתריסר נסיכים מאשתו, איזבו. והוא חשב שזה לא מספיק, אם כי המטורף. והוא חיפש לעצמו פילגש נוספת, הוא מצא אותה. זאת הייתה עודת דשון דיבר, כנראה ביתו של סוחר סוסים. אז זה דוגמה לפי דעתי, מאלפת מאוד, על הצורך של המלך, גם כשהוא לא נורמלי, לקיים את המוסד של הפילגש. הוא ניקח למשל את בנו, שרל השביעי, הידוע מפרשת ז'אן דארק. בנו היה מאוהב באישה אחת יפה מאוד, ששמה היה אניס סורל, וכדי לגרום לנחת הוא הזמין צייר פוקה שצייר אותה במרומיה, אבל בצורתה של מרי הקדושה. לא יענה. זה כמובן הרגיז את החוגים הדתיים. אז מה עשה המלך? ב-1438 הוא הוסיף להכנסת אנשי הכנסייה סכומים ניכרים, והזעם שלהם נעלם מסיבה זאת או אחרת. אבל המלך דאג לאהובתו גם בצורה לפי דעתי פיוטית ביותר. הוא גילה שאחוזה אחת בצפון צרפת נקראת יופי, בוטה. ואז הוא קנה את האחוזה הזאת ונתן אותה מתנה לפילגש שלו, שיכלה להיקרא רשמית לדם דו בוטה. עד היום. עד היום, גברת היופי. האם זה לא נוגע ללב? החומץ רודף אותנו בתוכנית הזו, נכון? כן, כי אני גיליתי תעודה הקשורה עוד פעם עם המלך הזה ועם ביתו, הבת שנולדה מיחסיו עם הפילגש שלו. מסתבר שהבת הזאת, שרלוט דה פרנס, הייתה מאוד חושנית. ואני גיליתי תעודה שלא הייתה ידועה עד אז, הזורקת אור על יחסיה של אותה גברת עם בעלה. הבעל הודיע שהוא יוצא לצייד, מה שהצילים עשו בדרך כלל. והיא הודיעה לו שהיא נשארת בבית, בארמון, כדי לרחוץ את צעותיה בחומץ. החומץ לא עוזב אותו. כן, כן. אלא שכאשר הבעל חזר מן הצייד, הוא מצא את אשתו במיטה, כפי שהוא חשב. אבל במיטה היה עוד מישהו. היה נושא כליו של האדון. כן. והוא נדהם. שאל את אשתו, מה אתם עושים שניכם במיטתי? והיא שיבה, שוחחנו על הוולדה. זו תעודה היסטורית שאתה גילית. כן, נו זה ויזיון. אבל סיפור השיחה התמימה לא שכנע את הבעל. הוא שלף את החרב, והרק קודם כל נושא הכלים, ובית את אשתו, שהייתה ביתו של המלך. התוצאה הייתה שהוא נידון לשנת מאסר, ולא הרבה, והוא שילם סכום גדול מאוד, 20,000 מטבעות זהב, אבל אחר זאת הוא טוהר והתחתן עם אישה אחרת. זה מראה גם שאפילו במאה ה-15 הייתה הבנה לקרים פסיונל
לרצח בזרוף סחושה ו... למקורותיו של הקרים פסיונל. של שם קורפס, כן, לפי דעתי. ויש גם מקרים אחרים מעניינים ביותר. הנה מקרה שהוא טרגי, אבל גם מצחיק. אשתו של המלך לואי ה-12. הוא מלך בין 1498 ל-1515. היא, לא עלינו, הייתה בעלת גוונון. והמלך הסתפק במה שנקרא נערות שמחה. תידו ז'ואה. על פני אשתו, בעלת הגוונון. פתאום התברר שדוקסית בריטן הצעירה היא פנויה, ומי שיישא אותה לאישה יספח את החבל הזה, בריטניה, לצרפת. מזל טוב. זאת אומרת שעכשיו צרפת יכולה להתרחב ולספח חבל בריטניה. אבל לואי ה-12 נשוי. הוא כבר נשוי עם המלכה ז'אן, שהיא, כמו שאמרנו, בעלת גוונון. והוא קתולי, והקתולים אינם יכולים להתגרש. אז אם לא להתגרש, הצרפת תפסיד את בריטניה. כן. כלומר, האינטרס הלאומי של צרפת ייפגע. כן. אז חייבים למצוא את האפשרות הפוליטית והריאלית שהמלך לואי ה-12 יישא את דוכסות בריטניה. מה עושים? מבקשים מהאפיפיור רשות. כן, מפני שהאפיפיור זה הסמכות העליונה בעולם הקתולי. כן. והאפיפיור נהנה ושלח את בנו. לאפיפיור יש בן. מספרי של האפיפיור יש בן. אבל האפיפיור לא יכול שיהיה לו בן. אבל הוא יכול שיהיה לו בן. הוא הוליד בן. נוסף לזה הייתה לו גם בת. כן. הייתה לו גם בת. כן, לאפיפיור. האפיפיור היה אלכסנדר השישי. בורג'ה, והבת הייתה לוקרציה בורג'ה, והבן שנשאר היה צ'זרה בורג'ה. למה אני אומר שנשאר? כי צ'זרה בורג'ה רצח את האח האחר שלו. איך זה הולך ומסתבך? אין לזה סוף. אין לזה סוף. הכל מותר, הכל מסתדר, הכל מתקיים, אם מתעסקים בעיקר. עכשיו, המלך לואי ה-12 מסביר לצ'זרה בורג'ה, בנו של האפיפיור, תראה, המלכה בגלל הגוונון שלה, שוכבת בצורה כזאת שאי אפשר ללדת ילדים. כן. ועל כן אתה בתור בן האפיפיור חייב לאפשר לי להשיג מאבא שלך היתר. ומה הפלא? ברגע זה צ'זרה בורג'ה שולף מכיסו את ההיתר שהוא כבר חתום על ידי האפיפיור. והמלך פנוי, והוא נושא לאישה. השליח של האפיפיור, כלומר צ'זרה, קיבל סכומים עצומים שכר תלחה. כמובן, שכר היתר להינשא שוב, והמלך לואי ה-12 מתחתן עם הדוכסית מבריטה. ובריטניה מסופחת לצרפת. במילים אחרות, שוב מתעסקים בעיקר. כן, אבל יש כאן פרט לא ידוע כל כך. היה משפט, היה מחקר, ושאלו את המלכה ז'אן, האם זה נכון שלא היו יחסים בינך לבין בעלך המלך? אז היא השיבה, אני משאירה את ההחלטה לבעלי. תשובה טובה. נהדר. דיברנו על לואי ה-14, לואי ה-15. בשלב מסוים הוא קיים אפילו 4 פילגשים שהיו אחיות. של אותה משפחה. כל המדינה ידעה, כל אירופה ידעה. כן, וזה לא היה נחשב לדוגמה יפה, מפני שפילגש אחת, טוב, זה בוודאי לא ייתכן. אבל ארבע, כולן אחיות, זה קצת מוגזם. והצרפתים אינם אוהבים גוזמה. לואי ה-13. אז לואי ה-13 זה מקרה יוצא לך למעניין. כל אחד בעצם. לא, תשלח לי, אתה חושד בקשרים. לואי ה-13 היה כל כך ביישן, בניגוד לקודמיו וליורשיו, שהוא יבייש לשכב עם אשתו 23 שנים. עד הסוף, החסרנים אמרו, אם זה יימשך, אין יורש לכתר. הם עשו תחבולה. הם הזמינו את המלך והמלכה ללכת להתרחץ בים. והמלך אמר, כן, אבל אני רוצה שני אוהלים, למלכה ולי נפרדים. כששניהם היו בים, החסרנים הציתו את אוהל המלכה, וכשהוא חזר אמרו לו, אדוני המלך, המלכה היא בלי אוהל, אתה חייב לקיים את רוח הכנסת אורחים, אתה חייב להיות עם המלכה באותו אוהל. 9 חודשים אחרי הפרשה הימית הזאת נולד לואי ה-14, הבן של לואי ה-13. לואי ה-14 הגדול אל השמש. הגדול, כן, באוהל. אבל
עם המלך הזה יש גם פרשה מאוד מעניינת. איזה? ה-14? לא, 13. עדיין 13. שהייתי אומר שגם הספורטאים חייבים להיות מעוניינים לשמוע אותה. הוא נהג לשחק טניס. כן. והפרטנרית שלו הייתה בחורה מאוד יפה, שחלמה להיות אולי פילגת שלו. ומה עושה הגורל? כדור הטניס נופל במחשוף שלה. ואז היא אומרת, אדוני המלך, נא להוציא אותו. המלך מסתכל ימינה, מסתכל שמאלה, ופתאום הוא קורא למשרתים שלו, הבו לי מלקחיים, שאוכל להוציא את הכדור. עכשיו לואי ה-18. לואי ה-18 הוא הלואי האחרון? יש ויכוח. מפני שלואי ה-19 מלך בדיוק 60 שניות. אז לא נכניס אותו. אז לואי ה-18 הוא האחרון. הוא האחרון של הלואים. וראו, או... וזה יאפשר לנו להבין כיצד השולשלת הזו, כיצד ההיסטוריה והיחס הצרפתי אל המוסד הזה, מוסד הפילגשות, ממה הוא בעצם נובע וכיצד הוא נמשך ומתקיים ומפרנס את עצמו. אם כי המלך הזה היה חסר כוח גברה. הוא חשב שמלך צרפת בלי פילגש זה לא יפה. אבל כן הוא היה מזמין מדאם דה קליס לבוא לשבת על ברכיו, הוא היה מלטף אותה, והם היו משוחחים על הוולדה. כפי שנאמר, בסוף המלך נאלץ להיפרד ממנה, ואז כדי לנחם אותה, הוא נתן לה ספר תנ"ך, ואמר לה, את תמצאי בספר קדוש זה נחמה עמוקה. לא מתנה מי יודע מה. כן, היא יצאה כועסת מאוד מחדר המלך. תנ"ך, מה זה? אבל כשהיא פתחה את הספר הזה, היא ראתה שבכל עמוד מודבק שטר של 1,000 פרנקים, והיות ותרגום התנ"ך בצרפתית מונה 1,459 עמודים, זאת אומרת שהסכום היה כמעט 1.5 מיליון פרנקים זהב, וזה לא דבר שאיננו מנחם באופן רוחני מי שמקבל מתנה כזאת. שעה היסטורית, זונות הרפובליקה.